ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. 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 ראה אלוהים, יש כאלו שהולכים על שטיחים של משי, ויש כאלה שנלחמים על הקרעים. כלב יהודי! בושה. לא תחרב ירושלים, אלא בשל שנאת חינם. אתה תכבוש את ירושלים, אהובי. הגיע הזמן לעלות על ירושלים. אין מה למהר. היהודים טובחים אחד בשני, עושים את מלאכתנו קלה.